82% מהמוגדרים נזקקים בישראל נמצאים מתחת לקו הרעב. ישראל היא מדינה ענייה יותר, זו השורה המסכמת והמטרידה שעולה מדוח העוני והפערים החברתיים שמפרסם היום הביטוח הלאומי. 1.7 מיליון ישראלים מתחת לקו הקיום בכבוד, והכי עצוב, 2 מכל 5 ילדים גדלים בבית עני. המונח המקצועי הוא חוסר ביטחון תזונתי, או בעברית פשוטה, כאלו שלא אוכלים מזון בכמות ובאיכות שהיו רוצים. השבוע פרסם הביטוח הלאומי נתונים של מחקר גדול שנוגע לצורך הבסיסי ביותר שלנו, האוכל. מהמחקר הזה למדנו שבישראל האזרחים מודאגים לא רק מביטחון לאומי, ביטחון אישי או ביטחון תעסוקתי, יש גם את הביטחון התזונתי שמדאיג אותנו. אי ביטחון תזונתי זה מצב שבו אדם לא יכול לאכול מתי שהוא רוצה את הכמות של האוכל שהוא רוצה ואת האיכות של המזון שהוא צריך. הפרי שניזוק הוא לא פרי שאי אפשר לאכול אותו, אלא יש פה פגמים קטנים שלפעמים לחקלאי לא כדאי לאסוף את הפרי הזה כשהוא מתחיל לקבל מחירים מאוד נמוכים בשוק. פתאום קם לקט ישראל ואוסף פרי שבעבר נזרק לפח ונותן אותו לאנשים נזקקים. אם לקט ישראל לא היה קיים, בעצם הפרי הזה היה נשאר בשטחים ולא מנוצל. היה נופל על הרצפה, הוא היה נרכב. במקום שאני אזרוק את זה, אז לפחות ככה אני גם יש לי איזה הרגשה של סיפוק פנימי שתרמתי למישהו משהו שאני יכול לעזור לאנשים שבארץ אין להם מה לאכול. היום יותר מתמיד אנחנו זקוקים לערבות הדדית, לסולידריות חברתית. ואני חושבת שארגון לקט ישראל בפעילותו ממש מממש את הדברים האלה שאנחנו כל כך רוצים בהם. Thank you for hearing me. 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 Thank you for כל יום חמישי המסעית של לקט ישראל שמביאה דברים טובים שמאפשרים לנו כל השבוע לשדרג את הארוחות של הילדים, לאכול טוב, לאכול בריא. ההבדל בין לקט לכל סחורה אחרת שמגיעה לבית הילדים, שלקט מביאה את זה ישר מן האדמה וזה באמת הולך ישר לנשמה. זה לא קל. קשה לי לדעת ש... שיש ילדים שאין להם מה לאכול. שההורים שלהם מחפשים בזבל, אפילו את הלחי עם העובש. העיקר שלהם מה לאכול בבית.
עושה את זה מאהבה, משמחה, ופשוט לעזור לאנשים. והיום הזה שאני עושה את זה, זה היום הכי יפה של כל השבוע אצלי. מה שעושה עמותת לקט ישראל, זה פשוט חסד בל יתואר, בל ישוער וגדול מהחיים.